את האמת, כאילו את החוויה שלי, כי מה אפשר להגיד במילים. אתה צריך באמת לבוא ולחוות את זה. וזה פשוט מדהים. זה כאילו אני הייתי מביאה את חברה שלי שתחווה גם את החוויה הזאת, כי זה אחד הכיפים. מתי שאנחנו פה מבלים במטבח קצת, עושים טיולי אופניים, אוכלים, חברים, שקי שינה, מדורות, עניינים. אנחנו לא ישנים בלילה, עשינו מריבה עם סטיק לייטים, ממש בלגן. וואו, קצינה מדבר, זה פעם ראשונה שלי פה, וממש התחררתי. שקט, להיות עם החברים, לנגן עם הגיטרה ליד המדורה, קבלת שבת, זה פשוט דברים מדהימים. יש אימאמה, זה פשוט מקום שאחרי שאתה מגיע פעם אחת, אתה פשוט מתאהב.